הגמית קנין הקדוש ברוך הוא. הם גורמים שהקדוש ברוך הוא עם כעס מגיעו. רק ש... כן, אבל מי מתכונים? הקדוש ברוך הוא, לא, הם עושים שהקדוש ברוך הוא יכעס עליהם. הקדוש ברוך הוא מתקנין באף. עם כעס עליהם. אוקיי. ומעלים אותו. עליהם. זה ליפט, זה לבית את הכעס עליהם. שנאמר, מקנה אף עולה. מקנה אף על עולה. למה כתוב פה מקנה? שם בפסוק כתוב ככה, מקנה. אף על עולה, כי אף על זה מישהו, זה להוריד עוד את עצמו? לא, הוא מביא, הוא מעלה על עצמו הכעס. הכעס עליו, הוא עולה את כעס על עצמו. אמר רב, יש לו קיש, מה הדכתיב? מה הדכתיב? אם נשוך הנחש ולא לחש. ואין יתרון לבעל הלשון לעתיד לבוא. מתקבצות קיבוץ ובאות כל החיות אצל הנחש ואומרים לו, ארי דורס ואוכל. הוא הורג אותו במקום. כמו דרשתי. דורס עם הרגל. הוא מכה עם הרגל והורג אותו. או עם המכונית. כן. דורס באוכל. באוכל. זאב טורף. טורף. טורף זה כוונה, הוא נושך, אוכל אותו. לא קודם הורג, אלא אוכל אותו חי. כן. טורף זה אוכל אותו חי. באוכל אתה. מה הנאה יש לך? אם אתה מדבר על אנשים, מה הנאה יש לך? אמר להם, ואין יתרון לבעל הלשון. הגענו פה, אני חושב, הגענו פה אתמול. אז אין הוא, הנחש הוא רק נוסך. זהו. ואין יתרון לו, ואין יתרון למישהו להשלין. שמהשלין. אמר רבי עמי, אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו. מוסר להרכיב את הנסירות נפש. מתאמץ, strive much. שנאמר, ניסה לבבינו. זה לבבינו, אנחנו? של אנחנו? לא, לבבינו, כן, אתה אומר. אל כפיים. כפיים to the hand. איני וה. איני נוסו. זה ככה? זה לא ככה. איני ה... איני, זה נוסו. אוקים שמואל אמורה עליה. בדרש. בדרש. כן, כן, כן. אומים שמואל אמורה. אמורה כמו טיפו, מה זה דובר? מזמין, כן, דובר. ופתו ודר ו בשבש אמורה עליה ודרש ויפתו בפי ויפתו הוא בפיהם אז הנה גם זה ויפתו הוא ויפתו הוא זה בפיהם only in the mouth, not with the heart. מה זה, מה כאן, אבל יפתוחו. ניבו נגד לקדוש ברוך הוא, כן, כן, we will be good. The palmist will be good. But it's only in the mouth, not with the heart. רק במוח, אבל לא בעל. רק בפה, רק בפה. אוקיי, רק בפה. ובלשונם. יחזו לו. יחזבו, זה שיקרו, שיקרו. הם אמרו שיהיו טובים, זה לא נכון, וליבם לא נכון. לא, וליבם לא נכון, אמו. אמו זה קדוש ברוך הוא, אם קדוש ברוך הוא. ולא נאמנו בבריתו. מה זה? נאמן. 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 נאמן.
נאמן הכוונה, זה לא טרסט, יש מילה אחרת, נאמן אמיתי, טרסט, כמו I trust you. הוא אמיתי. נאמן אלייך. מה שהוא אומר לי, זה נכון. ואף על בי, כן. והוא רחום יחבר, אבון ולא ישחית. אז רואים מכאן שאפילו תפילה רק בעל פה, קודם אתה אומר שצריך את כל, לתת את כל, זה all intention to put in the תפילה, here say enough, the world, the world by himself will help. זאת אומרת, זה ביחיד וברבים. ביחיד צריך להיות עם כל הכוונה. ברבים אפילו בלי כוונה אמיתית גם התפילה מועילה. לא קשיא. כאן ביחיד, שצריך את המסורת נפש. כאן, מה זה כאן? כאן ביחיד וכאן בציבור. זה הכוונה שצריך את המסורת נפש, נפש בכפו. כאן ברחום יחבר אבון, אם זה עם ציבור. עם ציבור זה פחות. אפילו רק כאילו מרבים את הקדוש, וכאילו כזה יוכלו לקבל את זה. רבי, רב עמי, אין גשמים יורדים אלא בשביל בעלי אמנה. מי שאפשר לסמוך עליו, מי שמה, הכוונה שאתה מאמין לו. מושך אותה, מושך בה. אנשים, איך אומרים, מושך? לא. To trust, מושך. סומך. סומך, סומך. סומך עליהם, כן, שנאמר אמת מארץ תצמח, כמו צומח, וצדק משמיים נשקף, נשקף. זה צ'אלנג'מנט כמה פעמים. נשקף, זה כמו לרדת. לא, לוק, פעם זה הבן. משקפיים. ואמר רב עמי, בוא, וראה כמה, כמה גדולים בעלי המנה. אמר עמי, בוא, וראה כמה גדולים בעלי המנה. בוא, כוונה, something strange, I will tell you something strange, come to the seas. לא אומר לו, אלא אומר לו, come see, למה? There was something strange to trust in the water pool and listen. זה מה שהוא... הוא אומר, לסמוך על הבור, על החולדה, על ה... listen. מניין מחולדה. המנה מניין. From where? מניין מחולדה ובור. ואומה המאמין בחולדה ובור, כן, כתב, קראתי את התוספות על החולדה ובור. האומה המאמין בחולדה ובור, כך המאמין הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה? יש סיפור? סיפור שם ששמר, הם... הם אמינו שהבור והחולדה יהיו אלים. מה זה סיפור אנשי או סיפור מדרש או מה זה? לא יודעים. הגמרא יודעת את הסיפור. זה עצמו סיפור שלה. אם כתוב בגמרא, הסיפור, שולחים אותנו לסיפור שהיה. אז מאיפה הגמרא יודעת, אני לא יודע, או שראתה את זה בעיניים, או שזה היה טרדיציה. אבל כל פעמים כולם ידעו מזה, כי מספיק רק להזכיר את המנשית. לא מספרו את כל הסיפור. אבל התוספות ידעו... התוספות ידעו בגלל תורה שבעל פה, אחד נסביר לשני. כבר רש"י, הסבא שלו כבר אמר את זה. גם רש"י מביא את הסיפור. קצת אחרת, טיפה אחרת, קצת שירית אותה. איך זה? כי... הבור וחולדה הם לא יכולים להיות עדים. נכון, אבל הכוח שנתנו בהם משפיע. כשאדם עושה לו בסדר, אז
החולדה והבור, הכוח של, של האמונה, זה השפיע שהם, שהם כן. נעשו את העונש. השבחה. השפעה של העונש בא משם. ומה שהם נתנו לו את הכוח. אבל... אני אסביר לך ככה, מה, במציאות. החסידים, שמעת פעם על ינוקה? ינוקה. ינוקה? ינוקה. זה מישהו? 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 ינוקה זה צ'יילד. ברמי. לפעמים החסידים מת להם הרבי, והוא השאיר רק ילד קטן. הרבי? כן. כן? אז עושים אותו לרבי. איך הם יודעים מה... איך יודעים שהוא יהיה רבי? אולי יש שטויות, יעשה שטויות. בדרך כלל לא עושה שטויות, למה? ברגע שאתה מאמין בו שהוא נהיה רבי, זה אותו דבר כמו שהוא בחולדה. הוא לא נהיה רבי. חסידים עושים אותו לרבי בתור ילד. נותנים לו מינוי של רבי. אם אבא מת והוא השאיר ילד קטן, לפעמים החסידים מקרים אותו, עושים אותו לרבי שלהם. איך מילד, הם אומרים שברגע שאתה מאמין לו, הם מאמינים ל... הם מאמינים בכוח שלהם. ברבי, בכוח של רבי. הם מאמינים בכוח שלהם, שעושים אותו לרבי, שהוא יהיה רבי. אוקיי. אותו דבר כמו... אבל מה כמובן? הם, מי הם מאמינים על הסיפור? כמו פה. על העדות? כמו פה. שברגע שהוא נתן כוח לבור, שיהיה עד, זה, אז זה השפיע עליו בור, הכוח של בור השפיע להניש אותו, לתת לו עונש. אז ככה הפוך, הם מאמינים בו שיכול להיות רבי, אז הוא נהיה רבי. אתה לא יודע שאתה פעם היית בפוטבול גיים? בפוטבול, אבל פעם היית בחברים. לא, פוטבול. אדמייר צועקים, למה? למה אדמייר צועקים? אדמייר צועקים. אדמייר? אדמייר צועקים או יפלג. כן, למה? אני מאמין לך שאתה תנצח, הם נותנים לו כוח. גם שם אתה רואה את זה. שיש, אתה מאמין במשהו, אתה נותן לו כוח. אוקיי. אז הוא נתן לבור כוח. כן, בדיוק. להיות אד. כאילו עד, כאילו להניש אותו, כן. אוקיי. אז זה מה שאנחנו רואים כאן. ואם אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, בטח שאנחנו נותנים לו יותר כוח. נותנים. כי הכוונה ככה כדי, כתוב מפורש. תנו עוז לאלוקים, תנו כוח לאלוקים, מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא רוצה שההנהגה תהיה לפי מה שאנחנו עושים. אז אם אנחנו עושים טוב, הקדוש ברוך הוא נותן לנו יותר, יותר. אז אנחנו כאילו, כאילו נותנים כוח להנהגה שלו, להנהגה, לא, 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 אלא להנהגה. או הפוך, צור ילדך תשי. אתה עושה חלש את הקדוש ברוך הוא חלילה, מה פירוש? חלילה לדבר, הכוונה שהוא לא יכול להעניק לנו, אם הוא לא מגיע לנו, הוא לא נותן, אז כאילו צמצמנו את ההשפעה שלו בעולם. על אחת כמה וכמה. מה זה? על אחת כמה וכמה. אופשור, זה סלנג. כמו זה, אותו דבר זה אלא אם כן. יותר, זאת אומרת, על אחת כמה וכמה וכוונה, אופשור. איף סו, אפשור סו. זאת אומרת, מור סטרונג. קל וחום. קל וחום, בדיוק, זה קל וחום. אמר רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, כל המצדיק את עצמו מלמטה, מצדיקים עליו הדין מלמעלה. כל להצדיק, מה אני עושה? אני מצדיק את עצמי, מה אני עושה? אני אומר ש... זה טוב או לא טוב? אם אדם אומר... הוא לוקח את העונש, he take responsibility to be punished, הוא אומר, הוא מדליק את הדין עליו.
אומר, מגיע לי. אז הוא עושה משהו לא טוב? עשה לא טוב, מקבל עונש, אז הוא אומר, אוי, רבי שלהם, you was right. ולמטה מצדיקים עליו הדין מלמעלה, אבל הדין עליו הדין מלמעלה, זה טוב או לא טוב? זה טוב. כן, כן, אוקיי. אז אתה... רשי לא לומד כמוני, רשי לא מדבר. רשי אומר שמזיק עצמו, מקשה את עצמו, מזיקים אותו, הפוך לגמרי, רשי אומר ככה. מי שמשתדל להיות 100% מדק תקין. מדייקים עם אפילו כבוד השערה יותר, אומר ככה, הפירוש של רשי פירוש מעניין. מאוד מעניין, רשי אומר ככה, מי שרוצה להיות צדיק, אז בקדוש אנחנו גם כן, אני אגיד לך ככה, יהלומים קראת, הולכים לפי קראת, ברזל הולכים לפי טונה, טונה או קילו לפחות. יש אדם, טונה. כן, כן, כן. brilliant you major with karat זה מה שאומר אם אדם נהיה צדיק גדול אז הקדוש ברוך הוא הולך איתו במור סטריקט אבל להיות צדיק זה טוב אבל כן אבל כתוב סביבתיו ניסה שלומד לפי הפסוק יש עוד פסוק מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. רשי הולך בשיטה הזאת כך לפרש. אני לא ככה פירשתי, אני טעיתי, טעיתי. אני פירשתי, מזיק עליו את הדין, הכוונה שהוא מקבל עליו את הדין באהבה. בוא נסתכל כאן, מה יש לך בצד. בוא נראה מזיק צדק. רגע פה זה. מי יש כאן? אני לא יודעת. however, use your justify. קשר. I love the justify. Justify. Justify, justify. Defies, no, the justify is... Justifies, justifies. Justifies. Strict judgment on the heart ולא יהיה ג'סטיק, סטריקט לבין, אבל סטריקט, כמו רשי, שיעשה לצרות. אז אותו פרסון, must justify any punishment of his fault of the past. אני חושב שהוא סייב את מה הייתה עוד. זה נקס, זה סקם, פשוט. מי אומר? וכמובן, יש כאן, למטה, זה לוץ. אני חושב שהוא, I believe it, he explained what I told you. Look, you understand the English here. The second pshat, here. The first pshat is like Rashi. If you be a tzaddik, you'll be careful more, and Kabbalah Shavit also be careful with you, and so everything became very exactly. If you want to be exact, HaKadosh Baruch Hu... יפתח אדם פיו לשטן. זה אחר כך. מה זה הצדיק? If you take the responsibility of himself or not, what do you say? In the second, Al afken im ha'ish, no. Al afpi kol adam tzarich justify, איך אומרים? להצדיק. להצדיק. כל מה מגיע עליו. זה מה שהפירוש שלי. הוא... זה הפירוש שלי. כן. זה לא הפירוש של רשי. אבל הוא גם מביא את הפירוש הזה, רק אני לא יודע... הוא זה קמנית, אבל תסעי את. לא, כתוב. So, בברכות, ברכות, בברכות. אנחנו לא אומרים ברכות, אולי בבירה שזה זרי, אקספיינסו. טוב. זה מה שאני ראיתי שהוא... לא להשלים על עצמי.
על עצמם. לא, אם אדם מקבל עונש, אז הוא אומר, הצדיק הוא השם, כמו שיושיהו אמר, he is right, but why? Because I made bad. כפי אומריתי. כן, אבל... I wasn't listening to him, but he commented me. צדיק הוא השם כפי אומריתי, אמר יושיהו. אבל זה דבר טוב. כן, לא משנה, העיקר זה העולם הבא, זה עיקר החיים שלנו. שנאמר, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. רבי אחיה בר אבין אמר, רבי חונה מחכם. קירתך אבותך. אוך. יראתך אפרתך, זה ישי, אוך יראתך, מישהו יראה. כן, כן, זה כמה את, את פיר, יראת שמיים. So is your punishing. כן. Because you're tzaddik, so you're punishing more. אם אתה, לא, כן, כן. זה לא, אם... אני לא פוחד מהקדוש ברוך הוא, אשפה שלנו. לא, רשי לא לומד כך, רשי אומר כמו קודם. כמו רשי קודם. שנאמר אמת מארץ. אז צדק משמיים נשקף. צדקה אין כתיב, לצדק, ג'סטיק. אין כתיב. צדקה היא צ'רטי, צדק היא ג'סטיק. צדקה, צ'רטי, צדק, ג'סטיק. משמיים נשקף, הצדקה אין כתיב כאן, אלא צדק למשמע דין. דין, more strict, ניסים. מי שהוא יראה אותך, אתה מחזיק עבודה, כן, מה יקרה עבודה. אבל זה נכון. ככה זה, because על ה-white material, every little dirty you can be recognized. Resh Lakish amar mehacha. Bagaeta et sas ועושה צדק בדרכיך יזכרוך. אם אתה קצבת ונחתה באמונה ונבשיה. קצבת נחם נחתה בהם עולם וניבשיה. בקעת את סס. מה זה סס? רש"י אומר, ומי ששמח ועושה צדק, הם עושים קו דחר, אז כבר אתה פוגע בהם. רש"י אומר אותו דבר. אם פגעת, you punish somebody but is too happy to make you mitzvot. פגעת. פגעת, you punished him. את סס. Somebody was happy to make the mitzvot. Even if he be happy to make the mitzvot, sometimes you punish him more than other guy because he won't. Itrachecha bederech shelo, yizkerucha. Ata zocher? What? How you remember? Nasakam ze yeshaya. יש אותם דרכים שאתם מסרב, הם אומרים אל אתה קצבת בשביל זה. קצבת, מה זה קצב, קצב. אתה הנגרי. ונחתה, נחתי. מקוס ובסינרס. בהם עולם וניבשע. ניבשע, בשע, בשע, ניבשע. ניבשע זה רדם של... נשאלו, ישועה. זה מביא ישוע לעולם. לעולם הבא. We are happy because the punishment I hear will make me give out redemption for the next world. Amar Rav Yossi Bar Levi. מה זה? Rav Yi Bar Levi. ישוע בן לוי. ישוע בן לוי. כל השמח בייסורין. שבין עליו מביא ישוע לעולם, כן? שנאמר בהם עולם וניבשה.
אמר ריש לקיש, מי דכתיב ועצר את השמיים בשעה שהשמיים נעצרים מלהוריד טל ומטר, דומה לאישה שמחבלת ואינך יולדת. Pregnant and don't have. כמו מה אמר. Pregnant and have health of her ability. כמו מה אמר צדקיהו. חזקיהו אתה מתכוון. לא צדקיהו אלא חזקיהו. חזקיהו, כן, חזקיהו. דאמר ריש לקיש, משום בהרכפרה נאמרה הצירה בגשמים. ומה זה נאמרה? זה ידיסט, בסביל, בסביל. כתוב, הצירה בגשמים, ונאמרה הצירה באישה. נאמרה הצירה באישה שנאמר, כי הצור הצר השם בעד כל רחם, בעד, מה זה בעד? בשביל, בגלל. לא בגלל, את, כאילו גם כאילו היה כתוב את, זיז. כל רחם ונאמרה, עצירה בגשמים דכתיב ועצר את השמיים. נאמר לדבר בשם באישה, נאמר לדבר בשם בגשמים. The word birth are both mother and both rain. עלי לבישה דכתיב ותהר ותלך דלת בן. ואתה אומר לידה בגשמים. מה זה? מי זה? מי זאת? על מי מדברים? לא זוכר. בראשית ותהר ותלת בן. זה זוכר ויצא, אבל טוב, זה ויצא, זה עליה או זה לאה, לפי מה שאני זוכר זה נאמר בלאה לשם כזאת. לא רק כתוב ברש"י? לא כתוב, איפה זה כתוב. לא חשוב עכשיו זה... כן. ונאמר, לידה בגשמים, דכתיב והולידה והצמיחה. שמוליד את האדמה ומצמיח אותה. והולידה. והצמיחה, מה זה? והולידה לתת, לתת. What raising, the grass rise, okay, raise. Raising, מה שצומח באדמה כאילו הוליד אותה. What go out from the field, from putting the rain is like birth. The field bears vegetables, come out. Neymar pekira beisha, neymar pekira bikeshamin. Neymar pekira beisha, dichtiv, vahashem bakad et sara. Neymar pekira bikeshamin. זה הירה, נכון. כדה, כוונה בין, remember זה. כן, זכר. רבת תאשרנה much תאשרנה to make rich פלג רכים למים פלג זה נחר אלוקים מלא מים מי פלג אלוהים מלא מים זה כבר דבר חדש זה נשאיר למחר זה נתן